נתקעת בדלת. כן. אוקיי, גם מסילות לא מכוונות. אוקיי, עוד זאת לגמרי. כנראה החזיתות לא ישרות. ברק, תראה טריקה שקטה. טריקה שקטה? לא, לא יש על זה, של הדלתות. רגע, אל תזיז עדיין, תצמיד. הדלתות עקומות. בגלל שהדלתות פנים... לא... מצמדות אחת לשנייה. כמה שאני מחזיקה את הוידאו טוב. כן. אוקיי. כמובן שטריקה שקטה לא עובדת על הדלתות החיצוניות. ועל הפנימיות, תראה. אוקיי. אז בעצם יש לנו מגירות שלא נפתחות טוב כמו שצריך, טריקה שקטה שלא עובדת על הדלתות החיצוניות, ודלתות שלא נסגרות עד הסוף כי הן לא מכוונות טוב. עוד משהו? לא, בינתיים. אוקיי, תודה.